ברוך השם, בשם אל עליון, בעזרת השם. אנחנו ננסה להגיד איזה כמה מילים, ככה מילים של חיזוק לעם ישראל, בעזרת השם. תקופה לא פשוטה עוברת עלינו. כולנו נמצאים במצב לא פשוט. קשה להבין את המצב. אנחנו עם ישראל, העם החזק, הצבא החזק בעולם, ככה אומרים. באמת שאנחנו הצבא החזק, אבל גם בצבאות הכי חזקים, במקומות איך אמרנו, שאנחנו חושבים שאנחנו בלתי מנוצחים, הם מגלים שיכולים להיות חולשות. החולשה זה דבר שצריך לזהות אותו. והחולשה שלנו זה הרחמנות שלנו, זה הטוב שלנו, זה הטוב של עם ישראל. אנחנו יותר מדי מאמינים שגם האויבים שלנו, הם רוצים שלום. האמנו, ככה האמנו, שהאויבים שלנו רוצים שלום, ושגם עם האויבים שלנו אפשר לדבר, וכל הזמן חשבנו שאפשר לעשות בדרך טובה, לקנות שקט, אבל אנחנו גילינו שהדברים הם בכלל לא פשוטים. לפעמים, כמו ילד קטן ששואל את אבא שלו שאלה, אבא, למה יש מלחמה? אבא, מה קורה פה? גם אנחנו שואלים את בורא עולם, אבא, מה אתה רוצה להגיד לנו בסיפור הזה? מה הולך כאן? מה קורה? אני חושב שהתשובה היא חד משמעית. קודם כל הסיפור הזה שאנחנו עוברים, גם הדברים מהניסים היפים שאנחנו רואים, וגם המאמרות הקשים שראינו, יש פה מסר אחד. הקדוש ברוך הוא בא לעורר אותנו, ולהזכיר לנו שהוא פה איתנו. יכול להגיד שהמצב הכי קשה בעולם, זה שיש לנו אנשים שהם חטופים, שאנחנו לא יודעים מה איתם, מה יהיה איתם, מה קורה איתם. יש לנו אנשים שנהרגו, אנשים הכי טובים, מכל הקצוות, וזה לא משנה אם זה היה לוחם, שנלחם עד הכדור האחרון והציל עשרות אנשים, ואם זה היה מישהי שברחה מאיזה מסיבה ושמרה לחברה שלה, ואם זה היה איזה ילד קטן שלא הבין מה קורה ופתאום נכנסו לו מחבלים ארורים והרגו אותו. אף אחד לא מבין מה קורה פה. אבל דבר אחד צריך להבין. הפתרון הוא אצלנו. המלחמה היא מלחמה פנימית של כל אחד. כל אחד מאיתנו צריך לנצח את היצר הרע ולנצל את היכולות שלו ולהבין. המלחמה הגדולה פה זה הפירוד. זה הפירוק הזה שהיה. ואנחנו רואים עוד פעם עידודים של דברים כאלה שמתחילים לקרות. אסור לזה לקרות. אסור לתת לזה יד. דעו לכם שהיו דורות שעברו עבירות קשות. היו ימים קשים לעם ישראל. כשהיו באחדות, תמיד ניצחו. גם כשהיו דורות של רשעים, כל עוד שהיו באחדות, תמיד ניצחו. האחדות זה כוח לניצחון. אז קודם כל, לפני הכל, זה אחדות. שנית כל לזכור שהשם יתברך הוא זה שינצח את המלחמה. לא אנחנו. אנחנו נעשה את ההשתדלות. יש לנו חיילים אמיצים. יש לנו חיילים גיבורים. יש לנו מדינה של גיבורים. יש לנו אנשים אלופים. יש לנו פה נשים לוויות אמיתיות. יש לנו נשים באמת שתומכות ומלוות וגם לוחמות. יש לנו באמת מכל טוב. יש לנו ילדים גיבורים. יש לנו משפחות שלמות שנרתמות למען הלוחמים האלה. אבל לזכור שהמלחמה האמיתית היא בתוכנו. עם היצר הרע שמנסה לשסע אותנו. ותדעו לכם, אתם שואלים למה כל האויבים האלה תקפו ולמה הם ניסו את מזלם. והשתבח הבורא והתעלה, עשה לנו ניסים מעל הטבע. ועצרנו אותם כמו שצריך, וגם חיסלנו את רובם. תדעו לכם שזה האחדות של עם ישראל, וזה הבחיות והתשובה של עם ישראל. אנחנו באמת צריכים לבקש מהשם יתברך, שימשיך ככה וינתב את הדרך, כמו שהוא נותן לנו גיבוי ועזרה מכל מקום. אני רוצה להגיד לכם ולהזכיר לכם משהו. יש סיפור ששמעתי מרבי ומורי הרב שושן, מרבי חנינא בן תרדיון, שהיה צדיק קדוש, שבאו לשרוף אותו עם הספר תורה. ובאמת הכניסו אותו והתחילו לשרוף אותו. היה שם איזה רשע שאומר לו, רבי חנינא בן תרדיון, תראה, אתה כזה צדיק, כל החיים שלך למדת תורה, ומה השם יתברך עושה איתך? מה הקדוש ברוך הוא עושה איתך? שורף אותך. זה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לצדיקים. אמר לו רבי חנינא בן תרדיון, בלי להתבלבל, הקדוש ברוך הוא נתן לי את העונש הזה על החטאים הקטנים שעשיתי. מה יהיה איתך? תחשוב מה יהיה העונש שלך.
אותו אחד באמת אומר לו, איך אני עושה תשובה? אומר לו, אם אתה תוציא לי, היו שמים פעם, הרשעים היו שמים ספוג רטוב על הלב. שהבן אדם יישרף מבחוץ, אבל הלב שלו ימשיך לפעום, שהוא יסבול הרבה זמן. ובאמת מה אנחנו רואים? שהוא אומר לו, אם תוציא לי את הספוג הזה, גם אתה תהיה בעולם הבא. אותו אחד שהיה רשע עד לפני כמה שניות, מקבל ערעור תשובה מהדיבור של הצדיק הקדוש הזה, מוציא לו את הספוג, וקופץ לאש יחד איתו, ושתיהם נשרפים, ובת קול יוצאת מהשמיים ואומרת, רבי חנניה בן תרדיון, שניכם מוזמנים לעולם הבא. אז אנחנו רואים שבן אדם שמוסר עצמו על קידוש השם הולך ישר לעולם הבא, ישר לגן עדן, וכל הנשמות האלה כולם עלו לגן עדן. אנחנו ודאי מבקשים מהשם שינקום את נקמתם. אנחנו מבקשים מהחיילים שלנו שיהיו חזקים ויתנו את כל הכוח, ושהשם ייתן להם את הכוח לנצח ולהכריע, ושייתן לנו הרבה שנים של שקט. אבל הכי חשוב בכל השיחה ובכל העניין הזה, שיהיה לנו אחדות. אחים היקרים שלנו, שנהיה ביחד, לא לוותר, לא להתבלבל. זה מה שרוצים בעולם, מה שרוצים האויבים שלנו בעולם. מי שאוהב אותנו בעולם, אתם יכולים לראות, הרבה גויים את אותו מסר, להיות ביחד, מבינים את הכאב, מבינים את הרצון, מבינים את הצורך של אותה שעה. כולנו נהיה ביחד מאוחדים וטובים, השם יציל אותנו מכל האויבים, והשם ינקום דמם. אוהבים אתכם, עם ישראל, תהיו מאוחדים, ובעזרת השם גם נהיה מאושרים עם סוף טוב.